המיליונים, משקפי תלת מימד, אילן ניסן. ניסן אלימלך, מנכ"ל חברת אוגמדיקס. אוגמדיקס. בדיוק. מערכת חכמה לניתוחים שמתבססת על מציאות רבודה, זאת אומרת, היכולת לראות לתוך הגוף בלי לפתוח אותו. נכון. פרט הסבר נמק. הדגם. כן, אז המערכת הזאת היא מערכת חכמה לניתוחים. היא מבוססת על טכנולוגיה שנקראת מציאות רבודה. זה בעצם היכולת להציג עצמים וירטואליים לתוך המציאות. זה בעצם עדשות שהן שקופות, כמו שאתם רואים. המנתח יכול להרכיב את המערכת הזאת על הראש, לראות את ה... אפשר את מנתח יותר. אתה יודע מה בא, כן. כן, לראות את המציאות. זה לא עולה לי על הראש. ראש גדול. כן, זה נכון. אתה יכול לפתוח מאחורה, אבל... כן. המנתח מרכיב את זה על הראש, רואה בעצם את החולה, לא מאבד קשר עם המציאות. ובמקביל, המערכת מציגה לו עצמים וירטואליים. העצמים הווירטואליים שאנחנו מציגים למנתח, הם בעצם האנטומיה של החולה. זאת אומרת, אני רואה מה קורה אצלו בתוך הגוף, בלי שאני צריך באמת להיכנס פנימה, אבל זה רק השערה, אז נכון? זה לא... לא, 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 זה האמיתי. זה האנטומיה האמיתית של החולה. אנחנו מציגים את החוליות, לצורך העניין כאן אתם רואים ב... בסרטון את החוליות של החולה או של הבובה לצורך העניין, כי המוצר עדיין הוא אף טיפוס, אבל אנחנו נוכל להציג את החוליות של החולה ממש במקומם האמיתי, כאילו למנתח יש יכולות על, כמו גיבור על שיש לו X-ray vision, יכולות רנטגן, והוא יכול לראות את האנטומיה של החולה מבעד לאור. מדהים. כן. ואז בעצם, מה, זה יכול לחסוך סיבוכים מיותרים וניתוחים מיותרים? כן, בהרבה מקרים יש, במיוחד בניתוחים אורתופדיים, ניתוחי עמוד שדרה, יש אי-דיוקים בהכנסה של שתלים, ברגים. זה יחסוך בגלל... את זה? זה ישפר את הדיוק הרבה, מכיוון ששוב פעם המנתח יכול לראות בצורה תלת-ממדית את החוליות או את העצמות של החולה. בנוסף, זה יחסוך את הקרינה של האקס-ריי שהם משתמשים במהלך הניתוח. בהרבה ניתוחים, המנתחים, כדי לראות בדיוק איפה הם רוצים להכניס את השתל, הם צריכים לבצע הקרנות של אקס-ריי. איפה עומדת הבשלות הטכנולוגית של המערכת? אז כרגע המערכת היא אב טיפוס. מה שאתם רואים פה זה אב טיפוס עובד. אנחנו לראשונה, אנחנו כרגע מפתחים אותו בחממת טראלאב שנמצאת ביוקנעם. ואנחנו נציג אותה לראשונה, את אב טיפוס העובד, בכנס הביומד ביום חמישי הקרוב. זה תהיה הצגה ראשונה של מערכת כזאת, זה מערכת פעם ראשונה בעולם שבעצם מציגים מערכת עובדת אמיתית של אוגמנטד ריאליטי לניתוחים. איזה תגובות אתם שומעים בבתי חולים ומנתחים? התגובות הן מאוד מפתיעות, כולם רוצים כבר להשתמש במערכת הזאת. זה יעבוד? זה ילך? זה קודם כל, זה עובד. אמנם אנחנו עוד לא התחלנו ניסויים בבני אדם, אבל המערכת עובדת ואנחנו כבר עושים לה ניסויים אצלנו במעבדה, והדיוק הוא פנטסטי. הרופאים מאוד רוצים להתחיל להשתמש במערכת, אנחנו צופים שעד סוף השנה הזאת, המערכת כבר, אנחנו כבר נעשה את הניסויים הראשונים. אין דבר כזה בעולם? אצל האמריקאים? היו הרבה ניסיונות בעולם, יש מחסום טכנולוגי שלא נעלה אתכם בפרטים, לאפשר הקרנה של עצמים וירטואליים לתוך המציאות בדיוק שהוא מספיק טוב בשביל ניתוח, אתם מבינים שהמערכת צריכה להיות סופר מדויקת, וזה בדיוק מה שאנחנו הצלחנו לעשות באמצעות הטכנולוגיה הייחודית שלנו. תודה רבה, אני מקווה שהטכנולוגיה באמת עם הזמן תביא לבריאות טובה יותר לכולנו, תודה רבה לך. תודה רבה. וכידוע לכם, ל"ג בעומר. מחר ל"ג בעומר. כן, מחר ערב ל"ג בעומר. ומה צריך, מה צריך יותר ממרשמלו? אמרת ל"ג בעומר, אמרת מרשמלו. ואז אמרת מרשמלו, אמרת רונית צין קרסנטי, ממתקאית בכירה. ממתקאית, נכון? זה הכינוי. איך להכין מרשמלו?